שיר לפסח, כתבה ריקי זקן. הנה בפסח את כולנו לשמח. יש לו זקן לבן ארוך ורח ועיניים של מלאך. הנה בפסח עם שיר את כולנו להעיר. עובר מבית אל בית שר על יונה עם מלא של זית. הנה בפסח עם חרצית מנגן במפוחית. שואל ארבע שאלות אז תתכוננו. אם תענו בזמן הוא יגלה לכם איכן, הוא יחביא את האפיקומן. פסח, חג שמח, כתבה ריקי זקן. חג הפסח, חג שמח. חג פורח, אביבי. כולנו מחכים לאליהו הנביא. על שולחן מונחת מסודרת קערת ליל הסדר. בקערה לפי הסדר ביצה קשה, זרוע כרפס, החרוצת. ואני מוכן ומזומן לחפש את האפיקומן. ובי בחרו הלילה, והלילה אשאל בקול. מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות? הלילה הזה כולנו מסובים, כולנו בני חורים. חג הפסח, חג שמח. חג פורח, אביבי. וקושייה אחת קטנה לי, מאליהו הנביא. שאני אמצא את האפיקומה, שסבא החביא. חג החירות, כתבה ריקי זקן. חג הפסח, למצה ולמרור. חג פסח, חג הדרור. מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות? הלחם הוא חמץ, ואוכלים רק מצות. זהו לילה חשוב מאוד. ליל פסח, ליל הסדר,
באגדה מספר. איך נפתח ים סוף לשניים ויצאנו ממצרים. מעבדות לחירות. חג הפסח למצה ולמרור. חג פסח, חג הדרור. שירת הים, כתבה ריקי זקן. אז ישיר משה ובני ישראל את השירה הזו לאל. זמרת ישועה שאת ים סוף בקע והצילם ביד חזקה. שרו לאל, עושה האותות והמופתים, שרו לאל, כי כעת הם חופשיים. גם עמים שמעו, כולם נפלאותיו ראו, נאחזו בפחד ונמוגו. ותיקח מרים הנביאה, אחות משה ואהרון, בידה את התוף. ובנות ישראל יצאו עמה במחולות. שרה מרים, שירו כולם, הודו לבורא עולם. אשר המתיק לישראל את המים.
חירות זה להיות אתה. כתבה ריקי זקן. חירות זה לאהוב בחופשיות. חירות זה לשמח באליצות. חירות זה להיות חופשי, להרגיש קרוב, להיות דומה. לשאול שאלה, להביע משאלה, לתת תשובה. חירות זה לחיות באהבה. חירות זה להרגיש חופשי יפה. חירות זה החופש להיות שווה. חירות זה להיות חופשי בלב. להיות אמיתי, להיות משוחרר, להרגיש חופשי, גם רגע קר, גם להיות עצוב, מותר. חירות זה חופשי להיות אתה.